טוב לכם, אנחנו רוצים לפתוח עם סיפור שככה מתגלגל לו בשעה האחרונה ברשת. קבוצת האקרים, ככל הנראה מסעודיה, בהתחלה דרך אתר וואן, אתר הספורט וואן, פרסמה ברשת חשבונות, מספרי חשבון ושמות של לא פחות מ-400,000 ישראלים. נדב בורנשטיין מתעסק עם הסיפור בשעה האחרונה ברשת. מה אתה מספר, נדב? כן, גיא, עם הזהירות המתבקשת, אבל בואו נסביר לצופים מה קורה. משהו כמו לפני שעה, כל מי שנכנס לאתר וואן, אתר הכדורגל, מנסה לגלוש שם כדי להתעדכן, מופנה אוטומטית לאתר אחר. באתר האחר הזה יש הצהרה מאוד ברורה של סעודים, קבוצה סעודית של אנונימוס, שאומרת, אנחנו מטרתנו לפרסם כאן פרטי כרטיס אשראי של 400,000 ישראלים. הנה כאן אתה רואה את האתר הזה, מעין מניפסט, שאומר, אנחנו רוצים לחשוף כמה שיותר, לגרום כמה שיותר נזק לכלכלה הישראלית, אם יאלצו כל הישראלים שפרטיהם נחשפו להחליף את הכרטיסים. למיליון. נכון, יש להם מטרה יותר מלהכפיל להגיע למיליון. עכשיו, שים לב, אנחנו מדפיסים את הרשימה הזאת, אחר כך נגרוס אותה. צופים, אנחנו לא עושים שימוש במידע, אבל מיד אנחנו בודקים, האם באמת יש כאן שמות. שמה, יש כאן שמות, מספרים, תוקף, 3 ספרות אחרונות של כרטיס אשראי של ישראלים. 3 הספרות האחרונות? כולל 3 ספרות, אלה שאמורות להגן עלינו יותר מאשר רק התוקף והמספר. אנחנו בודקים ומתקשרים לכמה אנשים, ואומרים לנו, תשמע, אנחנו מודאגים. תראה, הנה שיחה אחת שעשינו לפני כמה דקות. שלום. השיחה תשמעה קצת מוזרה בהתחלה, ואני כבר אסביר. אנונימוס מחול טוענים שהם פרצו לחשבונות הבנק של 400,000 ישראלים, ומפרסמים את הפרטים שלהם ואת השמות שלהם וכדומה. אחד השמות שכתובים שם זה... איך אני יודע שאתה באמת נדב ולא איזה האקר שעכשיו... זהו, אל תיתן לי שום מידע, רק אני אתן לך מידע. כרטיס ויזה, שמתחיל במספר 4580, ואז ממשיך ככה. טוב, תשמע, אני מודאג. אתה מודאג? אני מודאג. וזה בעצם, זה אומר שיש שם הרבה מאוד... אז זה כרטיס אשראי שלי דלף, לא? מה הוא אמר? הוא אומר, בכוונה הצללנו את זהותו, אי אפשר היה לשמוע, אבל הוא אומר, אני מאוד מאוד מודאג, הוא אומר, הפרטים האלה נכונים, אני מנסה מיד להתקשר לבנק שלנו, עכשיו, הערנו אותו כמעט משנתו, אדם אחד, ניסינו עוד כמה, 2 מהם גם, אומרים את אותם דברים, הם חששו שאנחנו... מודאגים. כן, הם חששו שאנחנו מטעם האקרים. אנחנו לא רצינו לסבך אותם, נסביר, שהתקשרנו, אמרנו, תשמעו, אל תאמינו לנו, רק אנחנו מספרים לכם. אם אתם חושדים בנו שאולי אנחנו לא מזוהים, אבל הם אישרו את הסיפור הזה, ועכשיו אנחנו בודקים ומנסים לקבל אישורים גם מחברות כרטיסי האשראי, גם מאתר וואן. אז אתר וואן אומרים... כן, אתר וואן נקריא רק את התגובה, הם אומרים שהייתה פריצה לאחת מחוות השרתים של וואן, והם איתרו ונטרלו לאחר מספר דקות, והנושא בבדיקה, אבל עם כל הכבוד, וואן זה לא הבעיה, הבעיה זה כרטיסי אשראי, מתן חודור והטרדנו אותו. מה אומרים בחברות כרטיסי אשראי, מתן? חברות כרטיסי אשראי, גיא, בהלם. אף אחת מהם לא הייתה מודעת לסיפור עד שלא התקשרנו וניסינו לאמת איתן את הפרטים. בשלב הזה הצלחנו להשיג את קל ואת לאומי קארד. בשתי החברות לא הכירו בכלל את המידע שמסרנו להם, והן החלו בבדיקה שלו מול הצוותים הטכניים וגורמי האבטחה בחברות השונות. אגב, יש כאן חשד למחדל אבטחה חמור מאוד, משום שאם אכן נגנבו פרטיהם של 100,000 משתמשים בכרטיסי האשראי הישראלים, הרי שזו עשויה להיות אינדיקציה לכך שהפרטים לא נשמרו כמו שצריך, לא הוחסנו כמו שצריך, והיו פרוצים לכל מי שמעוניין לדלות אותם. המשמעות עלולה להיות חמורה מאוד, בעצם גורמים עוינים עלולים לעשות עכשיו שימוש, ממש שימוש ישיר בפרטי כרטיסי האשראי של 100,000 ישראלים, אם אכן המידעים שהועלו לאתר, כפי שצוטטו עכשיו על ידי נדב, הם אותנטיים. אני רוצה לחדש לך, גיא, ולומר שאין שם רק פרטים של ישראלים, אלא גם הרבה מאוד יהודים בעולם שהפרטים שלהם חשופים במסגרת חלק מהקבצים שהועלו לאתר, וגם כמה קבצים מופיעים באוסף הזה בפורמטים שונים שנקבו ונאספו ככל הנראה ממקורות שונים, כך שלא מדובר באיזה קשר נקודתי במערך אבטחה קונקרטי, אלא כנראה בבעיה מערכתית שאפשרה לאותם האקרים סעודים לאסוף אינפורמציה על הישראלים מגוון רחב של מקומות. אז כן, אני עוצר אותך. תודה מתן בשלב הזה. תמשיך ותבקש תגובות. אני בטוח שהם יתעשתו. החברות האלה, זה העבודה שלהם, או עיקר העבודה שלהם להגן עלינו גם בדברים האלה. צריך לקחת בחשבון. קודם כל, חלק מהצופים כבר כותבים לנו שאפשר לזהות מאיפה זה נלקח, מכל מיני קבוצות. לא יודעים. נראה, כמובן שאנחנו לא מפרסמים. הקובץ הזה עדיין ברשת, צריך להבהיר, נכון? כן, זה שזה לא, וואן השתלטו על הבעיה, וזה לא קשור אליהם בכלל. לא, זה העניין, שהכתובת האתר שאליו וואן מפנה, הוא אתר שעדיין אפשר לכאורה להוריד ממנו את הקובץ, וההאקרים גם כותבים, אנחנו נמשיך לפרוץ לאתרים ישראלים, נעלה את הלינק הזה, ואז כל אחד יוכל להמשיך להגיע אל הנתונים האלה, וזו הבעיה הכי גדולה. כל ישראלי שרוצה לבדוק שהוא נמצא שם או לא נמצא שם, יכול גם לעשות את הבדיקה הזאת באתר שהראינו למעלה, אבל הכי טוב לנסות ולהמתין לתגובה של חברות כרטיסי האשראי, שיצטרכו להסביר
מהר מאוד מה לעשות, נכון. וכולם להתקשר לבנקים שלהם, אם חוששים שהם ברשימה הזאת, או שהם מגיעים אליה, לבדוק. זה יכול לחכות למחר. עד הבוקר, בסדר. נדב, טוב, אנחנו לא משחררים אותך, אתה ממשיך פה, וגם יש לילה כלכלי אחר כך. אז, ותודה לעומר טל, שנתן את הטיפ. כן, נתעלם מזה שהוא גלש באתרי ספורט תוך כדי עבודה, אבל מצא את הסיפור. תודה, עומר. תודה, נדב. תודה, גיא.